שלום רב לכם. היו ימים. היו ימים שהאורח שלנו היום שרד את גטו לודג' ואת מחנה ההשמדה באושוויץ. היו ימים שהוא עבר קורס חובלים באיטליה, אחרי שעלה לארץ עבר קורס חובלים וקורס קציני מבצעים בחיל הים. במשך 17 שנים הוא שרד בצהל והשתחרר כרב סרן מיחידת דובר צהל. היו ימים שהוא הקים את סוכנות הצילום הישראלית IPPA, שפעלה עד שנת 2000, ולאורך השנים עבדו בה מיטב צלמי ישראל. בשנה שעברה הוא מסר את אוסף תצלומי העיתונות שלו, שכלל יותר ממיליון וחצי תצלומים לספרייה הלאומית. האוסף העשיר כולל תיעוד של מנהיגים, קצינים בכירים, פוליטיקאים מארץ ומחוץ לארץ, אושיות תרבות ועוד מאות אלפי תמונות המציגות פסיפס של אירועים, מבצעים ודמויות שעיצבו את פני החברה הישראלית והשפיעו עליה במשך שנים רבות. שלום, דן הדני. שלום. אתה נולדת בפולין. נכון. ושרדת את גטו לודג' ואת מחנה השמדה באושוויץ, שם אתה ניצלת מהסלקציה של מנגלה. נכון. מה אתה זוכר מאז? אני זוכר את המסדר, מסדר סלקציה של מנגלה. וזו שיטה גרמנית טיפוסית הייתה. לפני הסלקציה שמנגלה הגיעה, הגיעה יחידת של חיילים גרמנים, אס-אס. הם היו ידועים לשמצה. ועשו קודם כל, אנחנו עמדנו חמישיות, אחד אחרי השני, והיינו שם יותר מ-1,000 איש. הורידו בגדים, אנחנו היינו חייבים להוריד את הבגדים ולעמוד בצורה כזאת. אחר כך אמרו לנו לקפוץ קפיצות צוורדיה, וזה ידיים על הראש ולהתכופף לגמרי ולקפוץ ככה. עכשיו, השטח שלו קפצנו זה שני מגרשי כדורגל. זה בין שני המחנות ובין שני הצריפים היו שני חלקות למסדרים כאלה, היינו צריכים לעשות סיבוב מסביב, להקיף. לחיילים האלה היו מקלות באורך של 3 מטר, והם עשו לסו כזה, והרביצו למי שקיבל את המכה, קיבל. אני קיבלתי במרפק. והצלחת לעשות את כל הציבור? אני הצלחתי, היו כמה אנשים שנפלו. וככה ניצלת? רגע, לא, זה לא מספיק. כשנגמר העסק, שוב מי שנשאר, עמידו אותו חבישיות בצורה כזאת, ואז הופיעה היחידה של מנגלה. מנגלה הופיעה, והוא ימץ בה, יראה ככה, מימינה, משמאלה. ואז הוא מראה ככה בשורה שלי, אני רואה שהוא מציג ככה עם אצבע, אז אני לא התכוון, לא ידעתי אם הוא מתכוון עליי. דיברתי טוב גרמנית, אני אומר, מיין אינז מיש? אתה מתכוון אליי? בלייב שטיין דוכונט. תעמוד פה כלא. הוא התכוון לאחד מאחוריי. זה נשארתי. עכשיו, אני עברתי, זה לא שיחה לשואה וגברים כאלה, אבל עברתי מספיק. כן. ואחרי המלחמה, איך הגעת לארץ? או, זה סיפור בפני עצמו. אני תמיד רציתי להגיע לישראל. הסיפור שאבא שלי היה ציוני, ואנחנו פעמיים למעשה, אני נולדתי ב-1924. ב-1925 הגענו לוונציה, בדרך לישראל. חזרו כמה חברים של אבא, ואמרו שיש פוגרומים בישראל, בפלסטינה. ושלא נעיז, לא כדאי לנסוע, וחזרנו וחזרה לפולין. ב-1936 אבא קיבל, המשפחה קיבלה ניירות, צרטיפיקטים, ועמדנו לנסוע לישראל, לפלסטינה, ואבא קיבל התקף
של כיס המרה. נהיה חולה, הכל בוטל? הכל בוטל, ונשארנו בצורה כזאת. ואתה איך הגעת? אני הגעתי, זה סיפור בפני עצמו. אני, כשהייתי במחנה עקורים בגרמניה, ושם אני ראיתי, היו שם קבוצות פוליטיות. באחת הקבוצות היה פינג פונג, ובקבוצה אחרת היה משהו אחר, והיה שם, שמעתי שיש שם קיבוץ, שהיה בגרמניה קיבוץ, קבוצה ימית, ועומדים לנסוע לבית ספר ימי וללמוד. אני הצטרפתי. ואז הלכת לבית ספר ימי באיטליה. באיטליה. וזה היה בפנו, על יד אנקונה. וכשגמרנו את הבית ספר וקיבלנו תעודות, אחר כך עבדנו על ספינות דייק בשביל... סיפור מספינות דייק. סיפור, סיפור, כן. זה סיפור בפני עצמו. אבל בסוף, בסוף הגעת לארץ ב-48. ב-48. ישר למלחמת העצמאות. לא, לא. יותר נכון. אני הגעתי לא בעלייה ב' או עלייה רגילה, בעלייה ד' שלא יודעים מה זה. עלייה ד' זה פספורטים מזויפים. אני, היה לי פספורט של הולנדי שגר בישראל, הוא חוזר ארצה. וקראו לי דן פן שפר. וזה ארוחת בוקר אכלתי ברומא. וארוחת ערב אכלתי במחנה עולים בצפונית מחיפה, כי הגענו במטוס, דקוטה. יפה. עכשיו, לנו לילה אחת, הגענו בחמש אחרי הצהריים, ישנו בחמש בבוקר, הרירו אותנו, לקחו אותנו לטכניון בחיפה, הישן, הישן. ושם גייסו אותנו, וישר... ישר לחיל הים. ישר לחיל הים, כי אנחנו... כי אתה כבר היית... כן, בוגרי בית ספר. כן, כן. ונשארת בצבא 17 שנים. כן, מסיבה פשוטה מאוד. לא היה לי משפחה, לא היה לי כסף. לי לא היה כסף לקוס קפה או זה... זה אחרי שחתמתי קבע, זה שנתיים אחרי זה. זה עברתי תקופה קשה מאוד. אבל את השירות שלך בצבא קבע גמרת, עברת למודיעין ואחרי זה לדובר צהל. זה במסגרת מודיעין. אני גמרתי קורס מבצעים, שירתי על נחי אילת צטבה, ולמעשה זמן קצר לפני זה שירתי שנתיים על האונייה הזאת. ובסופו של דבר אני... סליחה. לא, לא, בסדר, בסדר. בסופו של דבר הגעת לדובר צהל. בסופו של דבר עברתי, עשיתי מבצע סודי ביותר של אלופים, אלופי צהל במסגרת מסוימת, ואחר כך עברתי לדובר צהל. שם קיבלתי שוק. למה? כי כל מה שהיה לך סודי, פתאום כולם מדברים על זה. מה זה? בבית סוקולות מדברים בצורה חופשית. אני חשבתי, אסור היה לי לחלום על הדברים האלה. אז תגיד לי, דן, איך התחיל הקשר שלך לעיתונות, לצילום עיתונאי? איך הקמת את הסוכנות הצילום הישראלית הראשונה? לא יודע, זה סיפור בפני עצמו. צילום עיתונאי. ברגע שאני עמדתי להשתחרר מצבא, לא ידעתי מה אני עושה. אני ניסיתי להקים... קואופרטיב של צלמי עיתונות. אספתי כמה צלמים, מהוותיקים שבטח אתה מכיר, ועשיתי להם הצגה מה אני רוצה לעשות. כן. אז אחד קם ואומר לי, תגיד לי, אנחנו נרוץ ואתה תשב במשרד ותקבל כסף בשביל כלום? אמרתי שזה מספיק. ואז התחלתי לעבוד שלוש שנים ראשונות, עשיתי כל מיני דברים בשביל לחיות, כי פרנסה. אין את הבקאפ של צבא שקיבלתי מזכורת. הפנסיה שקיבלתי היה כמה גרושים. שלוש שנים עבדת כדי להקים את זה. לא. אני בניתי את זה לאט לאט. לאט לאט. קודם כל, הכרתי את המדיה. בסופו של דבר, אחרי תקופה מסוימת, שכבר קיבלו אותי בעיתונות,
כי גם כן מכרתי סיפורים מחוץ לארץ שהיה לי. Mm-hmm. היה לי קשרים בינלאומיים. אז למשל, אם אתה אומר מכרת סיפורים מחוץ לארץ, אז אתה הבאת איתך פה קלסר שלם עם כתבות שלך בלי סוף, מכל מיני עיתונים בחוץ לארץ ובארץ, ובאחד מהם אני ראיתי ממגזין דר שטרם, את הכתבה הזאת שבה מופיע תמונה, הנה בוא נראה אותה, של האבא, זהו, האבא של סרחן סרחן שרצח את רוברט קנדי. נכון. נכון? איך אתה הגעת אליו? זה סיפור בפני עצמו. כל דבר זה סיפור בפני עצמו. נכון. איפה מצאת אותו? אני חיפשתי אותו במזרח ירושלים. והתחלתי לחקור פה ושם, ובבית קפה אחד אמרו לי, זה שם יושב בית סרחן כסרחן. במזרח ירושלים? כן, במזרח ירושלים. כי מהעיתון קיבלתי מברק שלא היה כתוב כתובת לו שום דבר. תחפש אותו. חפש אותו. כן, אז אני מצאתי. אז מצאת אותו וצילמת אותו. צילמתי אותו ופרסמו אותו. יפה מאוד. אתה זוכר את האירוע הראשון שצילמתם במסגרת IPPA? למעשה, אני הייתי אומר שכן, שגריר גרמני פאולוס שהגיע ארצה פעם ראשונה. הראשון. הראשון. זה, בהתחלה בכלל, אני עשיתי כתבות, הייתי זקוק לצילומים, ואז הזמנתי צלמים רגילים שעבדו בשבילי. הפואנטה שכל פעם שאני הזמנתי כתבות, צלמים, אני הייתי צריך לקבל את הפילמים. הבנתי. כי זה בשבילי היה קדוש. עכשיו, היה לי מזל. אני יצרתי קשר עם ותיקן, ובהתחלה צילמו, אחד הצלמים אחר כך, כשקניתי כבר מצלמה והתחלתי לצלם, כי זה היה הובי שלי פעם, וזה סיפור בפני עצמו, שעל הסיפור הזה, אני אספר על הסיפור. ופשוט מאוד, הצילום הזה, זה היה בשביל הוותיקן, בנו כנסייה בנצרת. ואני עקפתי אחרי הבנייה הזאת, התקדמות, וקיבלתי הזמנה מאחד הכמרים שלה. של... וככה יצרתי, והייתה לי הכנסה גם כן. הבנתי. אתה גם צילמת את הפיגוע שהיה במלון סבוי בתל אביב, נכון? בדיוק. נכון, זה לא נכון. לא רק שאני צילמתי, אז כבר היו צלמים נוספים שעבדו איתי, אצלי, והסיפור שלי בכל אופן, שבמקום, כן. בהתחלה, ניגש אליי בן אדם שאני לא הכרתי אותו. מי זה היה? זה היה דוב יודקובסקי. עורך ידיעות אחרונות. כן. והוא אומר לי, אני מבקש ממך, אני רואה שאתה יש לך פה אנשים וזה, את הצילומים שאתה, קודם כל תבוא לידיעות. ידיעות באותו יום יצאו עם 5 מדורות. מכרת לו את הצילומים. לא רק לא, אני מכרתי גם דברים, כי זה היה חופשי. ברור. כן, זה... תגיד רגע, דן, מכל המאות או אלפי האירועים שאתה היית בהם וצילמת וכתבת, יש איזשהו אירוע שהשאיר עליך את הרושם הכי יוצא מהכלל? זה קודם כל בן גוריון. בן גוריון? בן גוריון. אני צילמתי, יש במעבר חיוב. הרבה צילמת אותו. הרבה צילומים שלו. וזה תענוג היה לשמוע את הדיבורים שלו, למרות שהוא היה כבר בפנסיה. היה עשו לו יום הולדת ב-80, נדמה לי זה היה. כן. וזה היה... פה יש תמונה של בן גוריון שהוא ביקר את משה דיין, שהוא נפצע בחפירות. נכון. יש לכם צילומים פה? יש צילומים, בטח שיש צילומים. זה צילום... תראה, אותו בן גוריון ככה, אוי ואי הוא עושה ככה, כן? כן. תגיד רגע, וגם... אתה צילמת גם בזמן ביקור סאדאת? עוד מעט 40 שנה. בטח. זה היה מרגש ביותר לראות אותו יוצא...
ממטוס, מהמטוס, ועומד לבד על הזה, אני לא האמנתי. זה תמונה של סאדאת? כן. משה כן, דיין? כן. מובארק סגן נשיא? כן. מנחם בגין? כן. כן. בצבע כבר זה. זה, בטח, שקופיות. כן. כן. יפה מאוד. הסכם השלום ממצרים? כן, בארצות הברית. כן, היית שם? כן, הייתי שם, בטח. כן? אני שלחתי גם כן סלמים לכל מיני אירועים. זה למשל בגין וקרטר וסדאת? זה סיפור בפני עצמו. פה יש, זה אחרי לחיצות ידיים בכל הדברים האלה, נכנסו לחדר וזה צילום נפלא, אבל יש לי פה, היה עוד צילום, קטע, שבטח לא, אתם, אין לכם את זה. אני לא יודע. מה זה? או, יש, יש, יש. מה זה הצילום הזה? משהו נפל לבגין. נפל, אז הוא התכופף לרים? כן, לרים את זה. ואני תפסתי את זה. זה לא, כאילו הוא מקד בפני סאדאת. הבנתי. עכשיו תגיד לי, דן, אתה צילמת לא רק פוליטיקאים ורואים פוליטיים וקצינים וזה. כל מיני דברים. למשל, אני חושב שאני ראיתי תמונה של שי אגנון ביום שהוא קיבל פרס נובל. לא, זה בשנת 66, לא? זה לא אני צילמתי. כשהוא קיבל פרס נובל, אני לא הייתי בנורווגיה. הנה, זה שי אגנון. לא זה, אבל זה לא צילום של... זה לא מהיום של פרס נובל? לא, הוא קיבל זה במשרדו. הבנתי, הבנתי, כן. וגם את חנה מרון צילמת כשהיא חזרה מהפיגוע? חנה מרון זה צילום שלי, זה מופע, שהנה חנה מרון. זה כבר אחרי הפיגוע, שהיא הלכה להרגל. בהחלט. כן. וזה היה מרגש מאוד לראות אותה על הבמה. כן. תגיד, דן, היו גם אירועים שלא רצית לפרסם מהם תמונות? שהיית, אירועים שהיית בהם? לא, שאנשים לא, שלך לא, היו... לא, לא. אני לא... הכלל שלי היה, גם של צלמים שעבדו עבורי, כן. כל דבר, מה שישנו, מה שצולם, צריך לפרסם, צריך להשתדל לפרסם, כי קודם כל זה הכנסה, מזכורת, מס הכנסה, ועוד כל מיני הוצאות, כן. ובסופו של דבר, זה צילום נפלא, כן. הנה כן, מנחם בגין עם החיילים. כן. כן. אז זה מצעד יום העצמאות היה, של שנת 68, עזר ויצמן ומשה דיין. כן. כן. אריק שרון וגנדי, כן. הנה משה דיין, גם פתיחת תערוכת צה"ל. חברת הכנסת שולמית אלוני בטקס חנוכת משכן הכנסת. לדעתי זה היה צילום נפלא, סקסי כזה. גם אב אבא קובנר עם גאולה כהן וטדי קולק עם גולדה מאיר. היסטוריה, היסטוריה. זאת אומרת מה שאתה אומר לי, שכל מה שאתם צילמתם, פרסמתם. היה גם צנזורה? הבעיה הייתה, אם רוצים לפרסם, כי אני לא עורך עיתון. עורכי עיתון קבעו את זה. הבנתי. אבל דברים האלה, מה שאנחנו צילמנו, לדוגמה, אני פעם בשבת בבוקר הולך בתל אביב עם מצלמה. כן. אני עובר בליד הים, שם בית קפה, יושב, שלושה גברים יושבים על הכיסא בבית קפה, שותים קפה. אבל אני שמתי לב, יש שם כלב ענק. יושב על הכיסא, שותה קפה יחד איתם. הכלב. כן, אבל זה היה דבר נפרד. זה פורסם בכל העולם. כן. באמת? שהכלב שותה קפה, זה הסיפור. לא, הוא לא שותה קפה, אבל זה היה פיקנטי מאוד. כן. אני אהבתי דברים כאלה. היו גם צילומים שמחקו לכם בצנזורה? או, זה מלא. כן? זה מלא. כל חומר שלי עבר צנזורה. כל חומר? כל חומר זה קדוש בשבילי. הסודיות... אתה עברת לצנזורה או המערכת של העיתון? לא, לא. מה שאני צילמתי והיה סודי או חשד לסודי בתקופה זאת, אני אישית הלכתי לצנזורה. המשרד שלי היה לצנזורה. הבנתי. זה היה בית השלישי. והיו דברים שמחקו לך? לא רק מחקו, חתכו. חתכו מה? חתכו נגטיבים.
את הנגטיב. חתכו נגטיבים. אז זה אי אפשר להחזיר כבר. לא, זה ברור שלא. אם מחקו לזה, גם כן אי אפשר היה להחזיר. אי אפשר היה למחוק, כי מחקו איזה... הכל על הנגטיבים. הכל על נגטיבים. הייתי חייב להביא נגטיבים. לא תמונה, נגטיב. לא, זה רק תמונות, רק נגטיבים. מה שנקרא בעברית תשליל. תשליל, אמת. כן, כן. ותגיד, יש איזה, במשך כל השנים האלה שעסקת בתחום הזה, יש איזה אירוע שאתה הרגשת שהחמצתי? הרבה פעמים. כן, הרבה? הרבה פעמים. זה תשמע, בן אדם לא יכול... למה היו לי צלמים? כי יצאתי עם כמה צלמים לאותו אירוע. כי בסופו של דבר בן אדם לא יכול לתפוס הכל. אז באירועים גדולים יצאתם כמה צלמים? כמה צלמים. של אותה סוכנות? של אותה סוכנות. היו תקופות שעבדו... 10 צלמים במשרד, ושני עיתונאים, כל מיני דברים. זה היה משרד רציני. אז היו הרבה החמצות? תראה, דוגמה, רצח של, של המחבלים שהיו. קו 300. קו 300. אני הייתי באירוע הזה, גם עוד צלם היה. אבל זה עיתון חדשות צילם. זה עיתון, לא, חוץ מעיתון חדשות עוד אחד צילם, אבל עיתון חדשות פרסם, זה צלם מעולה, קראו לו, לא זוכר. אני גם לא זוכר. כן. אז זה יצמד. זה היה אלכס ליבה? אלכס ליבה. אלכס ליבה, הוא מצלם עד היום. נכון, נכון. טוב, זה, תשמע, אחד הדברים אני מוכרח לציין. אני אמנם צילמתי, והיו לי הרבה צלמים שיצרתי צלמים מעולים, עד היום הזה עובדים. אבל, וזה היה בית ספר הטוב ביותר, לא היה בית ספר אחר. בית ספר אחד מהטובים. כן. אבל אני אף פעם לא אמרתי שאני הצלם. כי בסופו של דבר... כי אתה גם רק... כתבת, לא? אני גם כתבתי מאמרים, סיפורים, יש הרבה סיפורים שכתבתי. אני רציתי לכתוב, כי זה היה מעניין, אבל לא היה לי זמן, לא היה לי אפשרות. וזה היה קשה. זה כן. היה קשה. תגיד, מכל הפוליטיקאים הישראלים, יש איזה פוליטיקאי שהיה לך הכי מעניין לעבוד איתו, לצלם אותו? רבין. רבין? רבין. קודם כל, הוא זכר אותי כשהייתי רב סרן בדובר צהל. אז הוא היה בצבא? כשהיה בצבא, בהתחלה. ואחר כך הוא אהב לצלם. אולי מפעם לפעם לקח מצלמה שלי. את המצלמה שלך הוא לקח וצילם איתה? יפה מאוד. יש לנו פה תמונה של יצחק רבין כרמטכ"ל. כן, כרמטכ"ל וזה. ודדו, שבא, נכון, שהרמטכ"ל שהיה אחרי אחריו. כן. כן. תמונה יפה. הנה, עוד תמונה ש... זה בכנסת. היו לו תקופות שהוא אהב לחתן באוזן, בזה... יש כל מיני צילמות. ואתה צילמת? אני צילמתי הכל. וכל זה, כל התמונות האלה, גם התמונות האלה, אני, הכל העברת לספרייה הלאומית? בוא נעמיד את זה ככה, בשנת 2000, כן. אני סגרתי את האיפאפה. סגרתי את המשרד. למה סגרת? לא יכולתי יותר. אני הייתי מבוגר, ואני שאפתי להגיע, להפוך את הארכיון שלי, לדיגיטלי. כל הצילומים במשך כל השנים היו אצלך בבית? לא בבית, במשרד. היה לי משרד 3 חדרים, משרד רציני. כל האלפי, אלפי, אלפים, המיליונים האלה של... הכל בנגטיבים. עכשיו הכל היה בנגטיבים. לא, אני קניתי גם כן נגטיבים מצלמים אחרים. יש צילום יפה מאוד של דיין בקפה קסית. עם נשים, עם זה, שוטר. זה היה צלם אחד שלא היה לו מה לאכול. אני קניתי ממנו נגטיבים. אז אתה קנית ממנו ומחרת הלאה? לא מחרתי. צילומים מי שרצה. זה דבר אחר. אבל עכשיו נתתי הכל לספרייה. כל הצילומים. תגיד, 36 שנים
נכון? הסוכנות הזאת עבדה. כן. כשאתה החלטת לסגור, לא היה אף אחד שרצה להמשיך את זה? אני ניסיתי... לא היה עסק פרטי שלך, או כן? זה היה עסק פרטי, אני עצרתי אותו, והפכתי את זה לחברה בעם, בשביל להגביל את עצמי, ובצורה מס הכנסה, אני רציתי לישון בשקט. הבנתי. והלכתי בצורה כזאת, אנשים קיבלו פיצויים כשהם התפטרו או שעזבו, והלכתי בצורה הכל על השולחן, בלי שום דבר, והיום... ולא היה אף אחד שרצה להמשיך את העניין הזה? לא היה לי אף אחד, ולא רצו לקנות, וזה היה קשה להחזיק, ובעיקר לא יכולתי יותר לעבוד. כי כל יום אני עבדתי 10 שעות, אל תשכח, 400 אלף נגטיבים, במשך 16 שנה אני סרקתי, אני כתבתי סיפורים על התמונה הזאת, הכל התפסתי במחשב, וזה מה שישנו. ומה שחשוב היה לי, לתעד את התמונות האלה. כי זה תמיד מלווה אותי. אני חיפשתי מצלמים ותיקים, חיפשתי צילומים. יום אחד אני רציתי לקנות ארכיון של צלם, הוא הונגרי היה, עבד במעריב, איש צלם מעולה. כן. סיפורים עליו היו סיפורים שהיה לו ג'יפ עם אקדח, בלילה נסע במקומות מסוכנים, ירה באוויר ואחר כך הגיע למקום והביא למעריב צילומים. רציתי לקנות את הארכיון שלו. כשהוא הזדקן ולא יכול היה לעבוד יותר, הוא פתח בכפר מסוים, מגדל ברווזים, פיתום ברווזים. כן. ואני רואה קופסאות של נגטיבים על הרצפה, עם הקקה שלה, שלה. זה היה נורא, לא יכולתי לסבול את זה. אצלי, מיום הראשון, כל נגטיב, כל דבר מתויק, מסודר, לא רק זה, הארכיון הפרטי שלי, שצילמתי בזמנו, לפני שלא חלמתי להיות צלם, הכנסתי את זה לארכיון, וזה סיפור יפה מאוד. זה המרגל הרוסי, טרפר. כן. הנה מצד צהל אחרי מלחמת ששת הימים, 60. גם בניו יורק אתה צילמת? כן, זה אני צילמתי בניו יורק, כשהייתי. כן, כן. אז זה למשל, סתם תפסת איזה חבר'ה משחקים שש בש. כן. הנה, זה הממשלת הרוטציה, נכון? של פרס ושמיר. כן, כן. דיין, דדו, הופעה. זה... כן, זה מלחמת יום כיפור. כן. היית שם, הגעת עד לתעלת סואץ? הייתי, בכמה מקומות אני הייתי, אבל זה צילומים שלא אני צילמתי, יש צילומים פה שאני לא צילמתי. הבנתי. אבל פה סיפור שלי הוא אני דאגתי שבכל מקום יהיו לי צלמים. הבנתי, הבנתי. תגיד, אתה עדיין ממשיך לצלם? לא. לא, גמר. אני מצלם... סתם כחובב, לא, אבל לא. אני כחובב אני יכול לצלם משהו, אבל אין לי כוח. כי מה אני אעשה עם זה? אני מסתכל כבר בצורה כזאת. כי אני צריך לתעד את זה, ולכתוב את זה, ולספר את זה. אם אני, אין לי מה לעשות עם זה. תשמע, דנה דנית, תודה רבה לך. עבר לנו הזמן מהר מאוד. תודה רבה שבאת לאולפן שלנו והיו ימים. תודה לך שהזמנת. אנחנו כאן מאחלים לך עוד הרבה שנים של בריאות טובה. אני מתכוון. כן. תודה גם לכם שהייתם איתנו, עוד תוכנית של היו ימים, גם בשבוע הבא. שלום רב לכם. תודה רבה לך.